נהלים חדשים של משרד הבריאות מצמצמים מאוד את מספר החולים שרשאים לקבל קנאביס רפואי. חולים בפרקינסון, לוקים בפוסט-טראומה, לא יוכלו יותר לקבל את הצמח המרפא. הנה הדיווח של כתבתנו לענייני בריאות, מירי מיכאלי. קווין! די, די. כבר 8 שנים דוד הררי סובל מכאבים ורעידות קשות שנגרמים ממחלת הפרקינסון. כשהתחלתי עם המחלה, הוזנתי אולי ב-25 או 30 תרופות ביום. וזה עשה כלום ושום דבר. ואז הוא קיבל מרשם לקנאביס רפואי ששינה את חייו. כשהתחלתי עם הקנאביס, פשוט אפשר להאמין. קסם, משנים, לא כואב. שלא משנים, כואב. הנה כך הוא נראה לפני שהוא מעשן, וכך הוא נראה אחרי. ברור, אני יכול כמה שאת רוצה. אין שום בעיה. רגע, אתה עושה מתיחות עכשיו, אני רואה טוב? כן. הקנאביס הרפואי מחולל נפלאות לא רק לחולי הפרקינסון, אלא לחולים מכל הסוגים שמוצאים בו מזור. ולמרות זאת מספר ההתוויות, כלומר ההגדרה מי יכול לקבל את הקנאביס, צומצם על ידי נהלים חדשים של משרד הבריאות. זה כמו שיורידו לחולה לב את הכדורים שהוא צריך לקחת כל יום אם לא יהיו ימות. זה ממש לא הגיוני. אף שהצמצום היה רק עכשיו, המדיניות הזאת עומדת על הפרק כבר מ-2010. אז כתב מנכ"ל משרד הבריאות הפרופסור רוני גמזו כך, המדיניות שאני קובע על הנושא היא להגביל את מספר המשתמשים גם על חשבון אי-הכללת הבחנות נוספות, שיביאו בין השאר לפגיעה בחלק מהאנשים שיכולים להשתפר רפואית. מחלת אלצהיימר, מחלת פרקינסון, מחלת טורט, פוסט-טראומה, פיברומיאלגיה, כל זה נעלם מהרשימה הזאת, בכלל לא ניתן להחזיר אותם. לחולים האלו היום בעצם אין כל כך פתרונות ברפואה קונבנציונלית. במשרד הבריאות מסבירים את הצמצום בחשש מזליגה של הקנאביס הרפואי למי שאינם מורשים לקבל אותו, וכן מהתמכרות של חולים. עוד אומרים במשרד שאין הוכחות חותכות ליעילות שבשימוש. אולם בכירים במערכת הבריאות שאיתם שוחחנו טוענים שהסיבה האמיתית לכך היא הלחץ של חברות התרופות שמפסידות כסף רב, בגלל צמצום השימוש בתרופות קונבנציונליות. אני צריך לשתות בסביבות ה-100-150 כדור בחודש. קנאביס יכול למנוע את כל הכדורים האלה. חנן מחלוף הובחן כלוקה בפוסט-טראומה אחרי שב-2003 ירה המפקד שלו בשוגג טיל RPG על חייליו בכיתה סגורה. היו שם פצועים קטוע רגל, קטוע שתי רגליים, סיוטים בלילה, יותר קשיי התמודדות עם החיים, כבר עוד במהלך הצבא, שחלק מהבעיות הגדולות האלה גרמו לי לחוסר תפקוד נורמלי. בניגוד למה שהיה נהוג בעבר כהלום קרב, חנן לא יכול לקבל כעת רישיון לקנאביס רפואי. אז הוא, כמו רבים אחרים, נאלץ להשיג אותו באופן לא חוקי. אני מעשן, אני אמשיך לעשן, זה הדבר היחידי שעוזר לי. זה או זה או למות. הוכחנו שיש יעילות מאוד מאוד גבוהה בחולים, של טיפול בקנאביס בחולים האלו. גם במחקרים מבוקרים. אז מה משרד הבריאות? הוא הולך נגד כל העדויות האלו והולך ומצמצם? זה פגיעה בלתי הפיכה בחולים האלו. היום מנפקים רק 7,500 רישיונות לקנאביס רפואי. הנתונים של משרד הבריאות מדברים על כ-40,000 חולים שזקוקים לו. האנשים שנשלחו לקרב על ידי המדינה וחולים שסובלים מכאבים קשים לא יוכלו לקבל עוד את מה שכל כך עוזר להם להמשיך ולתפקד.